מה קורה אנשים? כאן רמי. ברוכים הבאים לפרק הראשון של מדברים על העתיד של הערוץ. אז היום אנחנו נדבר על העתיד של הערוץ. אני הולך להגיד לכם, הערוץ הולך להצליח, ואנחנו כמובן הולכים לתת לכם לייב קומנטריז. כמובן שרוי יעלה את הלייב קומנטריז, אני אערוך אותם, אני יוצר, ראיתי סרטון, כבר חזרי, זה היה לי. כן, אז יש לנו כמה תוכניות לעתיד. יש לנו כבר ספיישל מיוחד, אאוץ'. יש לנו ספיישל אאוץ', או כמו שניסיתי להגיד בפעם אומר, יש לנו ספיישל 1000 צפיות, והכנתי את הספיישל הזה מראש, כי חשבתי, אני די בטוח שאנחנו נגיע לכמות צפיות כל כך מכובדת. כן, כן. על מה עוד נדבר? נדבר על זה שכמובן נציין פה את סקאדוק על האיש של אילי איסי, שאומר להיות פה, הנה, אילי איסי. אני הצעתי את הסקין שיש לו. ניסיתי לעשות את האוזניות כמה שיותר אמינות, אבל היו כמה בעיות, כן? אז יש לנו ממש הרבה תוכניות לעתיד. אני הולך להביא לכם קומנטריז. לא, אני לא חושב שהם יהיו לייב קומנטריז. אני אביא לכם פשוט גיימפליי שירים שלי. שירים בקיצור, גיימפליי שירים. לייב קומנטריז זה בטח יהיה כשאני אשחק עם רועי או משהו. אני לא הולך להביא לכם לייב קומנטריז לבד, זה לא הקטע שלי לייב קומנטריז. אני לא אוהב את הדברים האלה. אני ממש לא אוהב לייב קומנטריז. אאוץ'. כן, אז רועי הוא לא הולך לעלות סרטונים בשבוע, הוא עסוק, יש לו משהו במחשב, ואולי אפילו היום זה יסתדר לו, הוא יוכל לצלם היום אפילו, אולי עכשיו הוא מצלם, כבר סידרו לו משהו, יש לו בעיה באינטרנט, יש לו אינטרנט דפוק. כן. בואו נראה, יש פה עוד מפלצות. כן, לא, אין פה. מחר אני הולך להוציא לכם סרטון של מייקרו וולצים, יצא לי משהו טוב. אם לא יצא לי משהו טוב, פשוט נביא לכם איזה PvP קיט וזה. מייקרו וולץ זה טוב. פרק של מדברים אמור לעלות בערך פעמיים, לפחות פעם בשבוע. לדבר על התגובות שכתבתם, על הנושאים שאתם רוצים שאני אדבר בערוץ, ועוד מלא דברים. פרק של מדברים אני הולך לצלם, וכל שאר הדברים, כל ה-survival games רגילים, אני יודע survival רגיל, אולי אפילו surf, אפילו זה רואים מצלם, אפילו יצלם פארקור, ועוד הרבה דברים. בכלל זה אמור להיות פרק של מדברים על העתיד, אבל זה די מדברים על הערוץ, העתיד של הערוץ. כן, אני מנסה לשים פטונץ'. כן, יופי זה. ולפי דעתי, אני כבר אומר לכם, הערוץ יצליח, לא בגדול. אולי 100-150 סאבים, מקסימום שלי, אני אשיג 100-150 סאבים, ואני אוציא לכם ספיישל, ממש נגיד לכם תודה. יש לנו גם, אולי אני ורומי נעבוד על שיר, כספיישל 1000 צפיות אם נגיע לכמות הזאת, הלוואי.
אולי אפילו 10,000 צפיות, או אני לא יודע. או שספיישל 150 סאבים זה... או ש100 סאבים זה יהיה שיר. פשוט רועי זמר אדיר ואני יודע לכתוב שירים מאוד יפים. אם אפשר להגיד. וזה הפרק הראשון של מדברים. הולך, לפי דעתי, הפרק הראשון של מדברים, בלי הקשר לפרק הראשון. זה לבינתיים סדרה אחת ויחידה שיש, חוץ מהסורבל שרועי צילם. זה הפרק היחיד שהולכת להיות על עונה. כן, מקווה שאהבתם את הפרק הראשון שמדברים. תנו לייק אם אתם רוצים, תנו סאבים, תמליץ לחברים שלכם על הערוץ. הכי חשוב, תכתבו תגובות, כי זה כל הקטע שאני אדבר ואתם תכתבו לי תגובות על מה שדיברתי, אם אני צודק, אם אני לא. אם אתם רוצים על מה שדיברתי, יש לכם דברים חדשים להציע לנו. וזה אמור להיות הכל, הפרק הראשון שמדברים. זה לא אמור להיות משהו ארוך. בכללי, הפרק הזה אמור לעלות היום ומחר, ואז רועי יעלה לכם כל יום או פעם ביומיים פרק, כי חזרנו ללימודים. וכן, אני די מרוצה מאיך שהתחלתי ללמוד על היום הראשון. די אהבתי אותו, וכן, זה הכל היום. מקווה שנהניתם. תנו לייק, תנו סאב בלי יותר עיכובים. תכתבו תגובות, זה הדבר הכי חשוב. אני רוצה לפחות 10 תגובות, ממש לפחות 10. ואתם תעשו לי את היום, רק עם 10 תגובות האלה. אז מקווה שאהבתם. בלי עיכובים אחרונים. See ya!